שם. הלב מלא בהמון תודה, והולם גם הוא איזה עולם נפלא. הללויה עם השיר, הללויה על יום שמאיר, הללויה על מה שהיה שעוד לא היה, הללויה. הללויה לעולם, הללויה. אתם רוצים? זה מתאים לכם? דוג פורס, לא בלי כוח. מה עושים? אנחנו מקליטים. נתחיל עם סבא וסבתא. אז תגידי מזל טוב. מזל טוב, שושנה, ביום הולדת ה-60 שלך, הרבה מזל ברכות מכולנו. ומזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב שוש, אל תדאגי, אני מאחורייך, מתישהו גם אני אגיע לשם. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. היי שוש, מזל טוב. אנחנו מאחלות לך את כל הטוב שבעולם. את יודעת ש60 זה רק מספר, כי את לא נראית 60 ולא נשמעת 60 ולא מתנהגת 60, ורצינו למסור לך שאנחנו מאוד מאוד אוהבות אותך, ומקוות להתראות בחגיגות ה-120 גם. וזהו, תבואי לארץ ונחגוג, וחולות עלייך ומתגעגעות, ומקוות שתבואי כמה שיותר מהר. נשיקות. שוש, אני מצטרפת לזה שאני באמת לא מאמינה שאת באמת בת 60, זה רק סתם תירוץ למסיבה. אוהבת אותך מאוד מאוד, יחד עם קלרה פי 2 ופי 4 ביחד שתינו, ומקוות לחגוג איתך בקרוב או בארץ או בטקסס. ביי. ביי. אני ואתה נשנה את העולם, אני ואתה אז יבואו כבר כולם, אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם.
ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם. שוש יקרה, אחותי האהובה, הנפש נולדת זקנה והולכת ומצהירה במשך הזמן. וכך הקומדיה של החיים. הגוף נולד צעיר והולך ומסכים במשך הזמן. וכך זה הטרגדיה של החיים. כתב את זה אוסקר ווילד. ואת שושי, המשיכי לשמור על גוף צעיר ובריא בנפש צעירה ובריאה. ואל נשכח את אותם ימים שעשינו חיים משוגעים לפני הרבה שנים. קנינו במולים, גרסלים, מסיבות, ריקודים, ושיחות לתוך הלילה עם המון צחוקים מתגלגלים. את גנבת המכונית שמסוק משטרתי הוזעק באוויר. את פסי הרכבת בו עברה הרכבת ולא נגמרה. והצחוק שהתחיל ולא נגמר. שושי, יש עוד הרבה סיפורים שאוכל לספר, אבל את זה נשאיר רק בינינו, ונמשיך ליהנות מהחיים בבריאות, באהבה, ונחת מהנכדים. אוהבת אותך עד אין סוף, מכל משפחת לוי, גם ישראל והילדים והנכדים מוסרים לך. אז חיבוק גדול וקצת ריקוד קטן, שושי. היי, עד 120. אלוהים שלי, רציתי שתדע, חלום שחלמתי בלילה במיטה, ובחלום ראיתי מלאך משמיים בא אליי ואמר לי כך. באתי משמיים, עברתי נדודים, לשאת ברכת שלום לכל הילדים, לשאת ברכת שלום לכל הילדים. וכשהתעוררתי נזכרתי בחלום, ויצאתי לחפש מעט שלום, ולא היה מלאך ולא היה שלום, ומזמן הלך נענים החלום. אלטו. שוש. שוש. תן לה נשיקה. לפה, נשיקה. בענן תרד עלינו קשת, הלוואי שלעולם הזה יש תקנה. הלוואי ויום יצמח מתוך סופה גועשת, הלוואי ולא תאבד לעד המתנה. הלוואי שהמדבר יצמיח עשב דשא, הלוואי ועוד נשב בצל התאנה. הלוואי שלא נכאב ואיש אחיו יאהב, הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב, הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם. הלוואי ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב, הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה. הלוואי והאדם יהיה רחום עד הערב, הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה. שוש, חברתי היקרה, אמא שלי הייתה אומרת לפני הרבה שנים, רק נחת, לא ממש הבנתי את זה. אז אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת, חיבוק גדול ממני, מחיפה יפה, ויום הולדת שמח מכולנו פה בחיפה.
את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום. מן הלול מודיע גבר כי העיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהץ הוא את קמתיה ומוחק שנים. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל האור. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל האור. העבר מאחוריה היא צופה אל האור. היי שושקה, אחותי החמודה, את גם כבר בת 60, אז מזל טוב. תמיד נשאר אחיות, זה לא משנה כמה את רחוקה וכמה אני רחוקה. נתראה, רק שמחה, בריאות, אהבה, כל מה שיש לך שיוכפל. שושנה, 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 ירח נישא אל ענה. תבואו אלייך שושנה, ויעמוד יפליג כפיתה. היה ים סוער, התורן חרק, חרטום הספינה כמעט ונשחק, אך יוסקה על כל העניין התגבר, וזמר על עסקו זימר. שושנה, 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 ירח נישא אל ענה. תבואו אלייך שושנה, ויעמוד יפליג כפיתה. ב13 דן הרים עוד כוסית, ולפתע הגיחו ספינות המשחית, אך דני אמר מעלש נסתדר, וזמר על עסקו זימר. שושנה, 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 ירח נישא אל ענן. תבואו אלייך שושנה, ויעמוד יפליג כפיתה. הייתה זאת פיגורה מאוד עלובה, את שמוליק הגוץ לקפריסין הובה, אך גם את ישב אחרי הגדר, וזמר על עסקו זימר. שושנה, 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 ירח נישא אל ענן. כמוהו אלייך שושנה, ויעמוד יפליג כפיתה. מסע הימים הגיע לסוף, סירות עם ג'מות עונות מן החוף, ואז את שושנה כל איש הסתער, וזמר על עסקו סיפר. שושנה, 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 ירח נישא אל ענן. כמוהו אלייך שושנה, ויעמוד יפליג, ויעמוד יפליג, ויעמוד יפליג כפיתה.